ב-28 This level of anti-Semitism must stop. The world needs to stand against any form of prejudice and negative sentiments people have towards the Jews. You look at this video of this Jewish guy who is held hostage by Hamas, and Hamas is saying they only eat what they should also eat. And you can see that this is awful. Watch this video. ב-28 שעה 12. אין לי מושג אם יהיה אוכל, אין לי שמץ של מושג מה יקרה עם זה. אני כבר לא אוכל לא יודע כמה ימים ברצף. אני נמצא פה במצב מאוד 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 קשה כבר הרבה מאוד זמן, כבר כמה חודשים. אני לא אוכל, בקושי יש מים, אני אוכל ממש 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 מעט. אתם יכולים לראות כמה אני רזה, זה לא פיקציה, זה אמיתי, אין אוכל. הם נותנים לי מה שהם יכולים, אני לא אוכל, אני מרזה מיום ליום, אני נהיה במצב גרוע יותר, אני נהיה חלש יותר, ואין כלום, אין בשר, אין עוף, אין דגים, אין כמעט לחם לאכול. אני אוכל בעיקר פה ושם קצת עדשים ושועית. זה תחילת חודש יולי, אכלתי עדשים, אחרי זה אכלתי עדשים. יום שישי 4 ליולי לא אכלתי כלום, אני רושם פה את הכל. יום אחרי זה אכלתי עדשים, אחרי זה עוד פעם עדשים, אחרי זה שועית. יום שלישי 8 ליולי לא אכלתי כלום, אחרי זה עדשים. יום שבת 12 ליולי לא אכלתי שום דבר, עוד פעם עדשים, שועית. יום רביעי 16 ליולי לא אכלתי כלום. יום חמישי 17 ליולי לא אכלתי שום דבר, יומיים ברצף. אחרי זה אכלתי עדשים, עוד פעם עדשים. יום ראשון 20 לשביעי לא אכלתי כלום. אחרי זה עדשים, אחרי זה עוד פעם לא אכלתי כלום. עדשים, עוד פעם לא אכלתי כלום. ואז עוד פעם לא אכלתי כלום, ועוד פעם לא אכלתי כלום, ועוד פעם לא אכלתי כלום. בסדר? זה ליומיים עכשיו. כל הפחית הזאת זה ליומיים כדי שאני לא אמות. אני רוצה להגיד לראש הממשלה, לנתניהו, שאני פשוט מרגיש שאני מופקר פה לחלוטין. אני איתך בתור ראש הממשלה שלי, שאמור לדאוג לי ולכל האסירים מתוך מה שאני גדלתי עליו במדינת ישראל, שבו דואגים לאסירים, דואגים לשבויים, למי שנמצא בשבי האויב. ונראה שאני מופקר על ידך, על ידי הממשלה הזאת. כל מה שלימדו אותי וכל מה שגדלתי עליו פשוט לא נכון. שקר. This doesn't make sense for anybody. If it is not just that guy is a Jew, I don't know what to say. It is because there is an ultimate hatred towards the Jewish people. Why? Because they have accomplished so much in this world, in science, in commerce, in technology, that the world is just jealous of them, not because they're also human beings, but because of the successes they have chalked over the years. It is far better anti-Semitism stops so that the world can move on. Those of you standing and hating the Jewish state for no reason, just because you hate Jews, therefore all Jews are just bad, I stand to speak against you. That is better you find something meaningful in life to do, rather than hailing this nonsense. Ladies and gentlemen, if you have anything to say, put a comment in the comment section. Give the video a thumbs up, hit the like button, so that this video can reach so many people. See ya.